טוב, מה קורה חבר'ה, מה העניינים? אז אנחנו היום נראה איך מחברים את הוואטסאפ ל-N8N בצורה מאוד מאוד קלה. זאת אומרת שאנחנו בכמה רגעים, אפשר להגיד ממש כמה דקות, נצליח לחבר ולייצר סוכן שיודע לדבר עם הוואטסאפ, לשלוח לו הודעה ולקבל הודעה. כמובן שבשביל הדבר הזה צריך לחבר, שיהיה לנו מספר טלפון, כמובן לכולם יש, אבל המלצה שלי, אם אתם רוצים לייצר לעצמכם איזשהו סוכן שהוא שלכם, כדאי לכם לקבל מספר וירטואלי. לכל מי שיש בעיה להשיג מספר וירטואלי יכול ליצור איתי קשר ואני אעזור לו עם זה. כרגע מה שאנחנו נראה זה איך לייצר סוכן AI פשוט, בלי לוגיקה מורכבת, אבל מאוד חשובה, שבו אנחנו יכולים לדבר יחד עם הוואטסאפ שלנו. חשבתי איך אני אראה לכם את החיבור לוואטסאפ של Green API, מאוד חשוב לציין. יש כמה דרכים לעשות את זה, כמובן אפשר לעשות את זה עם HTTP request רגיל, אבל אני רוצה לפרגן לעידו בלעי, שאני מקווה שאמרתי את זה נכון. הוא יצר community node מהמם שעובד באמת יפה, וחסכנו הרבה מאוד עבודה מאחורי הקלעים, והוא עשה את זה ממש פשוט, אז אני כמובן אראה גם את הפתרון שלו, אז מגיע לו את הקרדיט הזה, תשתמשו בזה, אני בטוח שהוא עבד על זה לא מעט. אז בואו נתחיל בלייצר סוכן פשוט, כמו שאנחנו יודעים, נתחיל בלייצר איזשהו טריגר מסוים, כרגע אנחנו רוצים שהטריגר יהיה צ'אט, נסגור אותו רגע, נייצר לנו, נוסיף סוכן AI, בסוכן AI כרגע הוא מחובר, נחבר אותו במודל שלו ל-OpenAI, למה? כי כבר הכל מוכן לי שם, שימו לב, נעבוד עם 4 מיני, זה לא כזה משנה, אנחנו כרגע מייצרים סוכן AI פשוט, נייצר לו simple memory, שידע לזכור את השאלות שלנו אחורה, כן, שלא תן לנו אחורה, ובסופו של דבר כרגע יצרנו סוכן. הסוכן הזה מאוד פשוט, זה כמו שאתם יכולים לראות, אבל הוא יודע לענות ולקבל תשובות. זאת אומרת, אם אני עכשיו הולך לצ'אט, פה אפשר, יש לנו צ'אט או כאן, נלחץ על אחד מהם, ואגיד לו, היי, מה קורה? בגדול אפשר לראות, הסוכן מתחיל לפעול, תשובה, בסדר גמור, איך אני יכול לעזור לכם? יצרנו סוכן. אבל זה בגדול לא באמת סוכן, נכון שקוראים לו סוכן, אבל הייתי יכול לעשות את זה עם קריאת API רגיל, זאת אומרת, מה שהופך סוכן לסוכן, זה היכולת המורכבות שלו ולקבל איזשהם, נקרא לזה, משימות עם פונקציות וטולים וסנריואים, לעשות את זה הרבה יותר מורכב ומעניין, זה מה שמייצר סוכן לסוכן, כי אם זה רק בשביל לדבר איתו בצורה כזאת, אין צורך בסוכן, אפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה. אז, אבל ראיתם, זה לא כזה מורכב אם עובדים עם N8N. אז כרגע יש לנו סוכן, אבל אנחנו רוצים כרגע להוסיף את הוואטסאפ, ואני הולך כרגע להראות לכם עם איך שעידו, עם ה-community node של עידו, שנקרא Green API. אז קודם כל, למי שלא מכיר מה זה Green API, זו חברה שמה שהיא עושה, חשוב לציין שגרין API זה לא וואטסאפ רשמי. בשביל וואטסאפ רשמי אפשר לעבוד או עם מטא, או שאפשר לעבוד עם טוויליו. קחו בחשבון שבוואטסאפ רשמי צריך לעבור הרבה מאוד אישורים על מנת לקבל באמת מספר שאפשר לעבוד איתו ולעשות איתו דברים. יותר נכון, המספר פחות קריטי, יותר הרשאות של מה שצריך לעשות. והדבר הזה פחות נעים, אמיתית. בגרין API, מה שהם עושים, הם כביכול מדמים כמו את הוואטסאפ דסקטופ שלכם, ואז דרכו עובדים. אני כרגע לא באמת יודע להגיד לכם איך הם עובדים את זה מאחורי הקלעים, אני יכול לשער, אבל כרגע אני הולך להראות לכם עם זה. אז שימו לב, אם אתם רוצים לעשות פה פעולות, נקרא לזה שיווקיות, מסיביות, עם הרבה מאוד, נקרא לזה מספרים וסקייל, זה לא הפתרון שלכם. אני לא נתקלתי עדיין בבעיות, אבל אני יודע שיש כאלה שנחסם להם הוואטסאפ, אז זה פחות מגניב. ובכללי, אני ממליץ לכם, כשאתם עובדים עם סוכני AI או בכלל עם AI לאוטומציות,
תעבדו עם מספר וירטואלי שמיועד לדבר הזה, זה יעשה לכם הרבה מאוד סדר, יעשה לכם הפרדה בין העולם האמיתי לעולם הווירטואלי, ואני חושב שזה דבר נכון, ככה אני עושה לפחות. אם אתם תראו, כרגע יש לי פה שני מספרים מחוברים, אחד המספר הווירטואלי שלי, כמובן אני חוסם, אני לא יודע לכם לראות את כל הפרטים החשובים, כי הדברים האלה הם באמת אכן חשובים. ומה שאנחנו עושים, יש פה את המספר הרגיל שלי, שימו לב שהמספר הרגיל שלי עולה $12 בחודש, אבל אם אתם עובדים עם מספר אחד, אתם יכולים לייצר develop, בואו נעשה create חדש, ואתם לראות, אם אתם מדברים על develop זה בגדול סביבת עבודה, אבל אני חושב שכרגע אתם לא צריכים יותר מדי, אם אתם עושים את זה לשימוש עצמי שלכם, unlimited number of messages, זאת אומרת, הודעות בלתי מוגבלות לשלושה צ'אטים. זאת אומרת, זה יכול להיות 3 מספרים, אבל בגדול זה 3 צ'אטים שנמצאים בוואטסאפ. אני חושב שזה מספיק אם אתם עושים את זה שימוש פרטי. אבל אם אתם רוצים לעשות את זה משהו כבר יותר רציני, באמת ביזנס, אז אתם יכולים לשלם $12 בחודש, שזה לא הרבה, ל-unlimited messages, שזה באמת מדהים, וזה לא משנה דרך אגב, אם זה הודעות שיווקיות או הודעות מערכת, מה שבמטה ובטוויליו ובכל המקומות האלה, זה כן משמעותי וכן משנה. אני אתן לו דגש אחד קטן ליתרון של למה לעבוד עם Green API. בגרין API אין הגבלה, אין תבניות שאתם חייבים לעמוד ולעבוד בתקנון שלהם. למי שלא יודע, אבל בטוויליו אם אתם עובדים, אתם חייבים לייצר תבניות, שאת התבניות האלה, טוויליו ומטה מאשרים לכם, בסדר? הם רוצים למנוע ספאמים ונקרא לזה, ואולי עבודה בעיניים על כל מיני, להתחקות לאיזשהו אדם כזה או אחר, אלא שיהיה הודעות גנריות, אבל בגרין API אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, ולכן אני מאוד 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 אוהב את זה. בעולם ה-AI Agent זה לגמרי הכרחי, במיוחד שאני רוצה שהוא ידבר איתי כמו בן אדם רגיל. בסדר? אז זה גרין API, יש פה דבר שנקרא אינסטנס, ואנחנו רוצים לייצר אחד נוסף. אז כשמייצרים, בוחרים, ואחרי שבחרנו את האינסטנס שאנחנו רוצים, אנחנו מחברים את המספר טלפון. איך עושים את זה? בסדר? אני אעשה את זה ביחד איתכם, את המספר טלפון שלי, הפרטי, אני כרגע אנתק, בסדר? איפה מנתקים אותו? בלוג אאוט, בסדר? וכל מה שצריך לעשות, כמו שמחברים את הוואטסאפ לדסטופ, בדיוק עושים את זה אותו דבר, מה שצריך לעשות, הולכים לכאן ועושים get QR, ברגע שעושים QR, הולכים לוואטסאפ, יורדים למטה בהגדרות, יש לכם דבר שנקרא מכשירים מקושרים, אני בטוח שכולכם יודעים את זה, ואז פשוט מחברים אותו, בסדר? אז בואו נראה. מחק אחד. ועשה. ברגע שאני לוחץ על קשר מכשיר, מופיע לי הדבר הזה, והוא זיהה אותו כמובן כזה מהר, ואתם רואים שזה מחובר. מעולה. טוב, אז עכשיו אחרי שזה מחובר, יש לי שני דברים שאני צריך לדעת. אחד זה ה-ID Instant ואת ה-API Token. בסדר? ברגע שיש לי את שניהם, אני עכשיו יכול לעשות איתם המון דברים. רק שתכירו, בגרין API, אבל אני לא עושה לכם יותר מדי על גרין API, כי הרעיון הוא לחבר אותו, אבל יש שם הרבה מאוד דברים שאתם יכולים לעשות, מלשלוח, לקבל, לעשות, למחוק, הרבה מאוד פעולות שאתם יכולים לעשות בוואטסאפ, אתם יכולים לעשות את זה דרך פה. בסדר? עכשיו, בואו נחזור ל-N8N. כרגע אנחנו רוצים לחבר את הוואטסאפ. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, יש פה כמה דברים שחשובים שכדאי לדעת, אבל לפני זה בואו פשוט נחבר ונקבל תשובה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ, לפני שאנחנו לוחצים, אנחנו צריכים לקחת ולחבר את ה-Community Node שעידו יצר. בסדר? אז מה שאנחנו נעשה, אצלי ב-Settings, הולכים ל-Settings,
אני אעשה כרגע save שישמור אותו. הולכים ל-Community Node, וב-Community Node אתם תראו שיש לי פה כרגע את ה-Node של עידו. ככה זה נקרא, בסדר? אין Nodes, זה חייב להתחיל, כל Node, Community Node, חייב להתחיל עם N8N Nodes. אם לא תשימו, הוא ייתן לכם שגיאה, חשוב, בסדר? ומה שצריך לעשות, ללחוץ על Install, וכל מה שאתם עושים זה ממש את הרוט הזה, את הטקסט הזה שמים פה, כמובן עושים שאני מבין ש-Community Node זה משהו שמישהו אחר בנה, ואנחנו צריכים לסמוך עליו, בסדר? וזה האחריות שלנו, אבל ברגע שעשינו, עושים אינסטול, כרגע הוא לא נותן לי כי שלי כבר מחובר, מה שיקרה זה ייקח משהו כמו איזה 20 שניות, אולי דקה, ובסופו של דבר יש לכם את הדבר הזה. ברגע שזה מופיע פה עם V, אפשר לחזור חזרה ל-workflow שלנו, וללחוץ על הוספה, מה שאנחנו נחפש את Green API, ועכשיו יש פה הרבה מאוד אפשרויות שעידו יצר, וזה מדהים, בסדר? זה באמת באמת מדהים, כי אם לא היינו צריכים עכשיו לכל אחד מהם להתחיל לייצר את ה-HTTP request, זה פחות נעים, זו עבודה הרבה יותר נעימה, וגם כשרואים את הנוד עם ה-G של ה-Green API, יודעים בדיוק להתמצא במרחב של ה-workflow. אז עכשיו אנחנו נעשה send message, את הדבר הכי בסיסי שיש, ויש פה שני דברים שצריכים לקחת בחשבון. אחד, לחבר בין Green API ל-N8N שלנו. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לנוד אחרי שהוספנו אותו, בסדר? וללחוץ על New. ברגע שאנחנו רוצים הרשאות חדשות, לוחצים על זה, כרגע אני לכם את שלי, וכל מה שצריך לעשות זה להכניס פה את ה-Instant ID ואת ה-API token. איפה זה נמצא? מאוד מאוד פשוט, אפשר לראות פה, יש לנו פה את ה-ID, את ה-Instant שלנו, פשוט להעתיק אותו, וכמובן את הטוקן, אל תחשפו אותו לפה. בסדר? מעולה. ואז שמתם אותו פה, לוחצים, שימו לב, שימו לב, שימו לב. זה יראה לכם את ההודעה הזאת, בסדר? אבל אל תתייחסו אליה, היא לא רלוונטית, זה עדיין יעבוד לכם. מה זה אומר המספר הזה? שזה ה-Chat ID, ה-Chat ID זה תמיד מספר טלפון של מישהו, בסדר? במקרה שלי זה, שימו לב שאנחנו נצטרך לעשות, אני רוצה שנייה להביא לכם את המספר המוכן כבר, שתראו איך הוא נראה, מעולה. שימו לב, זה המספר הטלפון שלי, אז תמיד צריך להתחיל ב-972 כי אנחנו בישראל, מספר הטלפון, ואז את הסיומת הזאת, בסדר? ככה, זה מה שמטה צריך לקבל ומצפה לקבל, אז זה מאוד מאוד חשוב, ככה וואטסאפ עובדים, ואת ההודעה. עכשיו מה שנעשה, נעשה איזושהי הודעה, אני קיבלתי את ההודעה. זה לא באמת משנה, אפשר ללחוץ על טסט, ברגע שנלחץ על טקסט, אז אנחנו עכשיו נעשה run, אפשר לעשות פה רק לנוד הזה, ואפשר בכלל להריץ את זה. אז מה שאנחנו נעשה כרגע, אנחנו פשוט נשלח הודעה פה בצ'אט בפנים, ונעשה היי, מה קורה? עכשיו מה שקורה, כל הסצנריו אמור לעבוד, בסדר? ואנחנו אמורים לקבל את התשובה הזאת פה. אוקיי, אז עכשיו זה רץ, ואני כרגע קיבלתי הודעה, אתם לא רואים את ההודעה, אבל קיבלתי הודעה, אתם יכולים לראות שזאת ההודעה הזאת שקיבלתי, אני לא יודע למה לא רואים, המצלמה כנראה לא מספיק טובה, אבל רשום בדיוק את ההודעה שקיבלתי כאן. בסדר? עכשיו, מן הסתם, אני לא רוצה לקבל את ההודעה הזאת, אני רוצה שהיא תהיה בצורה דינמית, מה שאני צריך לעשות זה לקחת את האוטפוט של הסוכן, ולזרוק אותו פה. בסדר? מעולה. עכשיו, כל דבר שאני אשלח פה, סתם דוגמה, בואו נראה במה אתה יכול לעזור לי. ברגע שאני אשלח את זה, אתם יכולים לראות, קיבלתי הודעה,
אני יכול לעזור לך במגוון נושאים, אם אתה זקוק למידע כללי, הסברים. למה? כי הוא מאוד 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 רחב. לא נתתי לו שום הגדרות, וכרגע הוא מחובר ל-OpenAI, והוא יכול לשאול. אז חבר'ה, כרגע חיברנו את Green API, את הוואטסאפ, ל-Workflow שלנו. אבל יש משהו מאוד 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 חשוב שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. בסדר? אנחנו רוצים לקבל את ההודעה מהוואטסאפ. אז אנחנו, את האמת שאת זה לא בדקתי, ואני צריך לבדוק, אבל אם אני רוצה היום לעשות פה Green, בואו נראה אם יש את זה אולי. Green API, דרך אגב, עידו הביא לי את זה רק אתמול, אז אני בודק את זה, ואני בודק את זה ביחד איתכם, אבל הייתי שמח לדעת אם יש פה איזשהו Webbook, אני לא רואה שיש פה איזשהו משהו קשור ל-Webbook, אני רואה פה delete, אני רואה פה forward message state, כאלה, דברים מאוד מעניינים אני חייב לציין, שיכלו, באמת לקחנו לא מעט זמן בשביל לעשות להם סטאפ בצורה מאוד מאוד פשוטה, אבל לא, בסדר, אז אני לא רואה את זה פה, אז מה שאני אעשה, אני אראה לכם דרך שצריך לעשות, ושימו לב שהבאתי שני דברים. אחד, זה ה-Webbook, זאת אומרת, אנחנו רוצים לתפוס כל הודעה שנכנסת, ולהפעיל את הטריגר פה. הדבר השני, זה איזשהו if שאנחנו צריכים לעשות, וזה בשביל security, בשביל לשמור על הסצנריו שלכם. עוד שנייה נראה את זה. אבל ברגע שאני מוסיף סצנריו, בסדר? אני ממש נמחוק את זה ואני אוסיף סצנריו חדש. אלך לפה ויגיד לו Webbook. Webbook, אתם רואים? זה ה-Webbook. לחצתי על Webbook, ובוובוק הזה אני צריך לבחור שהוא יהיה פוסט, מאוד חשוב, בסדר? ואת ה-Production URL אני לוקח. עכשיו במקרה הזה אני אקח דווקא את הטסט, בסדר? כי אני רוצה לעשות עליו טסט, אבל מתי שאתם רוצים לעשות את זה לפרודקשן, שזה יעבוד דרך, לא דרך הסביבת עבודה של ה-NTN, אלא ממש בפרודקשן, על אמיתי, אז אתם צריכים לקחת את הפרודקשן, כרגע אפשר לקחת, זה לא משנה איזה, ומה שצריך לעשות זה דבר כזה, מגיעים לפה ולוחצים על Change, ברגע שלוחצים על Change, יורדים למטה, ויש פה איזשהו Webbook URL. את המספר הזה, את ה-URL הזה, לא מספר, סליחה, את ה-URL הזה שאנחנו רוצים, אנחנו מעתיקים ושמים אותו פה. once שמנו אותו פה, עכשיו אתם יכולים לקבל גם הודעות נכנסות וקבצים, וגם לשלוח, וכל אחד מהאופציות שיש לכם פה, אז זה מגניב, תרגישו חופשי לשחק עם זה, לעשות, בשביל שזה יעבוד מהמספר טלפון שלכם, אתם רוצים לאפשר אפשרות לקבל כל פעם שההודעה נכנסת או יוצאת, it's up to you, זה תלוי בכם. עכשיו, אחרי שחיברתי את זה, ברגע שאני מקבל הודעה מ-Green API, בסדר? ברגע שיש Webbook שנתפסה הודעה, אני רוצה לוודא, בסדר? שהנתון שנכנס מפה, אנחנו עושים לו ולידציה שהמספר טלפון הוא המספר טלפון שלנו. בסדר? מאוד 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 חשוב לעשות את זה, ואתם גם יכולים לעשות משהו ממש מגניב, של אם אתם רוצים עכשיו לשלוח הודעה, ניקח את זה, נעתיק את זה, ברגע שההודעה לא טובה, זאת אומרת, אין לו באמת אפשרות גישה לפה, אתם יכולים לרשום בהודעת טקסט, אין לך גישה למספר טלפון הזה, לצורך העניין, או לשלוח הודעה, או לא משנה מה. וכאן אנחנו נרצה להחזיר את המספר טלפון שנשלח ממנו ההודעה. ואז מה שיקרה, מישהו אחר ישלח למספר טלפון הספציפי הזה, הווירטואלי שלכם, הודעה, הוא יגיד לו, מצטער, אין לך גישה, ולא ימשיך. וזה מאוד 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 חשוב. בסדר? רעיון באמת באמת חשוב, אז לעשות את זה. וברגע שכן, אז הוא נכנס פנימה וימשיך את התהליך, והרי יש לכם אינטגרציה מלאה עם סוכן AI, שיודע לייצר כל מיני שתרצו, ביחד עם
וואטסאפ עם Green API. עוד פעם, המון תודה לעידו, כמובן אני אתן את הקרדיט לעידו למטה, כל הכבוד, שפו, אחלה עבודה. הדבר הזה פותח המון אפשרויות, אז תרשמו לי בתגובה איזה דברים אתם כבר הולכים לעשות איתו. זהו, אם אהבתם, אתם מוזמנים לעקוב, כמובן לייק וכל מה שצריך לעשות בכל הרשתות, כנראה זה יהיה בכל מיני מקומות, אז תעשו בכל רשת את מה שצריך. הסאבסקרייב מאוד עוזר לי, התגובות שלכם יגרום לי לתת לכם יותר ויותר תכנים, זה באמת לא עבודה קלה, אבל זה כיף ואני שמח שאני יכול לתת לכם ערך, אז נתראה בסרטון הבא.